ואנחנו מדברות על עשרות אלפי שקלים, כשההעלאה מחר גם היא ממש לא צפויה להיות האחרונה. תודה רבה, ליאל. ועכשיו לסדרת הכתבות שלנו, השבוע סינדרום ירושלים, 55 שנים אחרי שחוברה לה יחדיו, מתמודדת עיר הבירה שלנו עם אתגרי העתיד, גידול אוכלוסין, הרס שטחים ירוקים, פקקים בלי הפסקה, בריחת חילונים מהעיר, וזה עוד לפני שדיברנו על הפיל שבחדר, כמה ירושלים באמת מאוחדת. כתבנו איתמר מאירי ניסה לפצח את הסוד של עיר הבירה שלנו, אז הוא יצא למסע בין מזרח למערב, בין ערבים ליהודים, חילונים לחרדים, והתחקיר הוא של שלומי קיים. בלתי אפשרי למצות את ירושלים בסדרה אחת. עיר בת אלפי שנים שנחנקת מאהבת ומשנאת שלושת הדתות. אבל מעבר לקדושה, להיסטוריה, לפוליטיקה, יש כאן עיר בירה עם כמעט מיליון תושבים שצריכה לדאוג בראש ובראשונה לאנשים הקטנים שחיים בה. זאת המפלצת או זאת המפלצת? מי פה המפלצת? אני עובדת בגן ילדים, והם ראו מנוף מהאוויר הזה משהו, ואמרו, וואו, המגדל הזה מגיע עד לשמיים. היא ממש אשכרה, אבל כשמסתכלים פה, אז זה ממש נראה ככה. ורדה כהן חזרה לא מזמן לירושלים, העיר שבה גדלה. היא בחרה להתחיל פרק חדש בחייה, במקום שיעניק לה יציבות וקהילה תומכת, ומצאה אותו בשכונת קריית היובל. מצאתי לי בית בקיבוץ של ירושלים, באזור שיש שם גם ירוק וגם שכנים. אבל הקיבוץ הולך להפוך למנהטן. כנראה שכן. אתם מעכלים את מה שמנו לכם פה? נתקע לנו קצת בגרון, מה אני אגיד לך? קריית יובל מוכרת ללא ירושלמים בעיקר בזכות המפלצת המפורסמת, שעוד רגע נבלעת בידי מפלצות גדולות אפילו יותר. במסגרת המאמצים לספק מקומות דיור לדורות הירושלמים הבאים, סומנה השכונה הוותיקה על בתי הישנים והמתקלפים כמוקד התחדשות עירונית. צמד מילים מלבב שהפך לסיוט של התושבים. בצער רב וביגון קודר, אנו מודיעים על הרמיסתה ברגל גסה של התוכנית שניסתה לסרטט עתיד טוב לשכונה שלנו. מרימים פה מגדלים בלי שום חשיבה כוללת. 22 קומות יהיה. את יודעת מה זה? יש הרגשה שכל הסיפור הזה, איך אומרים, מתחיל ללא שליטה ומתפתח ללא שליטה. לפי התחזיות, בעוד 30 שנה יחיו בירושלים כמיליון ו-400 אלף תושבים. מבט חטוף לעבר המפה מגלה שלעיר הבירה שלנו אין כמעט לאן להתרחב. לא לצפון, לא לדרום, לא למזרח, רק לכיוון מערב, אל השטחים הירוקים של רכס לבן ועין כרם, ואל השכונות המערביות בהן קריית היובל. איזה יופי, אה? מה אתה אומר? כמו כפר בשולי העיר, אה? כן. יפה. איך נראה בעוד 15 שנה, איך יראה המקום הזה? וואו, אחרת לגמרי. לפי תוכנית ההתחדשות, יזנק מספר יחידות הדיור בשכונה מ-6,200 כיום ל-12,000. כלומר, בתוך פרק זמן קצר למדי, יוכפל מספר התושבים כאן על אותו פחות או יותר. בתוך ה-70 דונם האלה, התוכניות המתגבשות מצטברות לכדי צפיפות C שאין כדוגמתה בעולם. רק לשם השוואה, ב-C בניו יורק זה 40,000 נפש לקילומטר, בבני ברק, שזאת העיר הכי צפופה בישראל, זה סדר גודל של 25,000 נפש לקילומטר, אבל דוברים פה על למעלה מ-100,000 נפש לקילומטר. זה אומר שאנשים יצטרכו מרפקים ללכת במדרכה. עדי עמית הקימה לפני כשנה את עמותת יובלים 2041, התאגדות של תושבי קריית יובל לנוכח האיום שמרחף מעל ראשיהם. זה בניין חדש שהקימו. 20 קומות. בצד השיכונים הישנים, השכונה הזאת מאופיינת בבתים נמוכים, וביניהם חבויות חצרות עטופות צמחייה ורחובות שבורחו ביופי פראי. לא נוצץ, אבל מחבק. ועכשיו הולכים לבנות כאן יותר מ-20 מגדלים, כמה מהם בני 20 קומות ויותר. תראו איזה בתים יפים, איזה ירוק. לא נראה שפה חייב לעשות פה הכל פינוי-בינוי. איזה תכנון, באמת, נו. אתם מדברים על תכנון. עכשיו, הבניינים הגבוהים האלה שבנו כאן באנטקה, מאיפה הם ייצאו? כל התושבים שיחיו במקום, אין תכנון. הם יצטרכו לצאת מהרחוב צ'ילי הקטן הזה, שהיום
לא יכולים לעבור שם שתי מכוניות. איך הם ייצאו כל האנשים האלה? נו, באמת, חלם. מה שקורה פה עכשיו זה שאנחנו נמצאים בשכונה שהיא אתר בנייה אחד גדול. עכשיו, חפירות זה... תעלת בלאומיך, אבל הרבה יותר. מה עיריית ירושלים אומרת על זה? זה אי נוחות זמנית. אז זמני חפרו פה, עכשיו הפסיקו לחפור ובונים. אבל תראה איזה קטע, עכשיו חופרים פה ויחפרו פה, יסיימו לחפור פה, יתחילו לבנות, אז יהיה רעש אחר, ואז יהיה שמה, ואז שמה, ואז שמה, ואז שמה. 20 שנה. אנחנו מדברים פה במצטבר, הצפי הוא ל-20 שנה של אתר בנייה. עם הדברים האלה של עדי הזדהו כנראה כל הירושלמים שכבר שנים עומדים בפקקים בין דחפורים, פועלים וטילי אדמה. עומדים ומחכים שכל הבנייה הזאת כבר תסתיים. התחלנו את המונה, יאללה. הנושא הזה כל כך חשוב למיכאל קדושים שהוא הסכים להשתתף בניסוי אכזרי במיוחד, לצאת מהמערכת שלנו, גבעת שאול, לכיוון מרכז העיר בשעת העומס. אתה לא יודע, אתה לא יודע מה אתה מתחיל, אתה לא יודע איפה אתה נימד. אתה יכול להתחיל נסיעה תמימה, ואתה יכול בשנייה פתאום נתראה כמו עכשיו פה, אנחנו יכולים לעשות מנגל. בקרקע שהלכות ירדו באמצע בגלל שהמונה... אבל הוא פקק, הם יורדים. הוא רואה פקק, טוב, טוב, תעצור לי פה, אני אלך ברגל. אני חושב שהשיטה שפתחו את העיר היא לקויה לגמרי. אני צריך לפתוח מקטע מקטע ולסגור. מיכאל סובל, הוא עובד יותר שעות מבעבר, בתנאי נהיגה, איך לומר, לא אידיאליים לבריאות הנפש. התקדמנו קילומטר, ואני כבר חייב לך 32 שקל. וזה יכולתי לעשות ברגל בחינם. כן, וגם בפחות זמן. בפחות זמן. נהגי המוניות הירושלמים יצאו מסיוט הקורונה, שפגע בהם מאוד, הישר לתוך סיוט אחר. אני עוצר אותי בן אדם, אומר לי לדוגמה לגבעת שאול, או תלפיות, אני מפחד. אומר לי הר חומה, אני יודע, אני אולי אגיע להר חומה, אבל איך אני אצא משם בבוקר? חבל לך על הזמן. אני רוצה לעדכן פה שאנחנו, זה מדהים, אנחנו 40 שקל כמעט במונה, ואנחנו עדיין באותה שכונה. באותו רחוב. באותו רחוב. אנחנו עוד לא הגענו לגשר המיתרים, אגב. עוד נגיע, עוד נגיע. בעוד מיכאל מנסה להפיח תקווה בחלל המונית, אנחנו מבטיחים להעביר את מצוקתו לאיש שאמורות להיות לו תשובות, ואולי אפילו מסרי הרגעה. שלום אדוני, מה שלומך? שלום, שלום רב. משה לאון נכנס לתפקיד ראש העיר לפני קצת יותר משלוש שנים. הוא שומע את זעקות התושבים, את הטענות על מחדלים בלוחות הזמנים, ההפקרות באתרי הבנייה והמפגעים הבטיחותיים, שעורבים כמעט בכל פינה בעיר. שומע, אבל אופטימי. ירושלים היא הראשונה שתצא מהפקקים במדינת ישראל. לא יהיו פקקים בירושלים. אתה יודע למה? הרכבת הקלה. ברגע שנסיים את הקו הנוכחי שכרגע עובד, קו שני שאנחנו עושים מגיעו ומגיע להר הצופים, שני הקווים האלה ביחד יהיו 500 אלף נוסעים ביום. בכל רחבי מדינת ישראל, רכבת הכבדה זה כ-200 אלף נוסעים. רק להשוות קצת את המספרים. לאחרונה הוא גם זכה לשמוע מקרוב את השריקות הצורמות של תושבי קריית יובל כשהגיע לטקס פינוי-בינוי חגיגי אצלם בשכונה. ראש העיר, אפשר את נפתח לך? אנחנו רוצים לדבר איתך, אדוני ראש העיר, תשובה שלך. כל המקומות שאנחנו בונים הם על ציר הרכבת הקלה. מה שקורה זה, לא צריך עומס כלי רכב ולא צריכים כלי רכב. אנשים ייסעו ברכבת הקלה. ולתושב שאומר, תראה, החוב שלי, בו רחוב, כזה קסום, כזה נחמד. הוא יהיה מגדלים, ויהיה לי פה צל, ויהיה לי פה בטון. אתה אומר לו, אין מה לעשות? אין ספק שאף פעם אליך 100% הסכמה. אני חושב שאם לא תבנה, הם רק ילכו אחורה. בוא ליטון, אתה מבטיח המסוק העתיד, בוא ליטון. מה הכי מפחיד מפריע לך בעיר? הפקקים, האנשים, התושבים. קשה, קשה פה. פקקים בירושלים זה בלתי נסבל. מה שאני זוכר את עצמי תמיד ירושלים בשיפוצים. לא מפריע לי כלום. כן, זה מושלמת, אתה חושב? זה מושלמת. Supposed to be the most beautiful place in the world. And it's sad to see sometimes how neglected it is. גם הרכבת קלה. צריך להוסיף עוד קרונות, צפוף. אז לכל מי שמייחל לסוף העבודות, נבשר לכם, וכדאי שתשבו, זה עלול להימשך עוד לא מעט זמן. כי עיר הבירה שלנו, לא רק שלא סיימה להתחדש, היא בקושי התחילה. איפה אנחנו, חווה? טוב, עלינו גבוה, כדי להסתכל על הכניסה לעיר בעצם. יש פה כל כך הרבה פרויקטים, כל כך הרבה מקומות, כל כך הרבה בורות.
איזה יופי תשתיות, אני מתה על תשתיות. ירושלים חובה בשנים האחרונות פריחה ותנופה שלא ידעה כמותן מעולם. פרויקט הכניסה לעיר הוא פרויקט משנה מציאות. לא רק בקנה מידה עירוני, אלא בקנה מידה לאומי ובינלאומי. מבין כל מה שמתרחש בימים אלה מתחת ומעל האדמה, גולת הכותרת הוא פרויקט רובע הכניסה לעיר. כמיליון וחצי מטרים רבועים של שטח בנוי, שבו יוקם מרכז שלטוני, עסקי, כלכלי, בינלאומי ועוד כמה תארים מפוצצים ומבטיחים. חברות ישראליות מובילות יאכלסו את הרובע החדש לצד חברות בינלאומיות מצליחות. יהיו כאן בתי מלון, בנייני משרדים, בתי מגורים, מתחמים ציבוריים, חניות ענק, תת-קרקעיות והיכל משפט חדש. מרכז הכנסים בנייני האומה יורחב. בקיצור, שעיר בירה ראויה צריכה. צופים פה מעבר של 350 אלף הולכי רגל בשעת צי, ביום. כל קווי הרכבת הקלה והרכבת הכבדה והתחבורה של האוטובוסים מתחברים. סוג של מיני מהפכה שעוברת העיר, אפשר לומר. בכלל לא מיני. ואיך העיר הזאת תוכל לעמוד, זאת אומרת לי פה 20 מגדלים, זה הרבה אנשים שבאים והולכים. תשתיות, גם עכשיו אנחנו רואים בקושי נכנסים לעיר, בקושי יוצאים ממנה. כאן חד משמעית, זה חייב להתבסס על תחבורה ציבורית, אחרת התשתיות לא יעמדו בזה. אז מה עם הרכבת, אתם בטח שואלים? כרגע כידוע פועל רק קו אחד, האדום, וגם אותו צריך להאריך. הקו הירוק יתחיל לפעול במקרה הטוב ב-2025, הקו הכחול ב-2029, בשנה אחר כך אמור להצטרף הקו הסגול. וזה כמובן בהנחה שכל הצבעים יעמדו בזמנים. את רואה את מה שאת רואה פה? יש פה בעיות? יהיו פה עניינים? קשה קצת לחזות, אם אנחנו נשכיל להביא את כל הפרויקטים לקו הגמר באותו זמן. והסיכוי שזה יקרה? והסיכוי שזה יקרה... יהיו שנים קשות. יהיו שנים קשות, חד משמעית. בחזרה למונית של מיכאל. המונה מתקרב ל-100 שקלים, בלי שזכינו לעבור עם מצב זחילה לנסיעה, שלא לדבר על להתקרב למרכז העיר. אני לא רואה עתיד בצורה כזאת. דרך הכביש נראה, אתה נוסע, אתה מרגיש כמו בג'יפ. לבסוף החלטנו לוותר על כיבוש היד וחזרנו למערכת. מגבעת שאול לרוממה הסמוכה וחזרה. והמונה הגיע כמעט עד 120. אתה רואה את עצמך עוד 15 שנה נוסע בתנאים האלה? וואלה, אני לא... זה מעמד? לא יודע, לא חושב. אז אתה אומר לתושב ירושלים ממוצע, שמודאג, שסובל, שיש לו רעש ויש לו אבק, אתה אומר לו, יהיה בסדר, אבל זה ייקח לא, זמן. לא, יהיה בסדר זה מילה מאוד פשטנית. יהיה טוב מאוד, טיפה סבלנות. בוא נאמר ככה, את החלק הקשה עברנו. ירושלים, זה ברור, חייבת להתחדש, להשתפר, להעניק לתושבי האפשרויות, חיים נוחים יותר. הבעיה היא שהסבלנות של אותם תושבים הולכת ועוזלת. וכפי שזה נראה, הסוף עדיין רחוק, מאוד רחוק. אז מתי להערכתך אנחנו נהנה מהפירות של כל הדבר הזה? יהיה פה רובע, בלי דחפורים, בלי רעש של חפירות? זה קצת כזה, אתה יודע, אבל אני חושבת ש-20 שנה. 20 שנה. בפרק הבא. הוני נתפערנו, אבל לא יש חדמת נהאי.